שלום לכולם, ברוכים הבאים. אני דוד, למי שלא מכיר אותי עדיין. אנחנו נשחק היום Battlegrounds. אני אנסה כמובן להגיע למקום הראשון בשבילכם. אנחנו נראה איך זה מסתדר או לא מסתדר. אתם כבר יכולים בטח לנחש. בכל מקרה, אני צונח, ואתם רואים שפתחתי את המצנח ממש מוקדם. והסיבה היא כי אני רוצה להגיע למתחם הזה. אני גיליתי את המתחם הזה, אני יודע שזה, מה זה גיליתי? המתחם הזה קיים כל הזמן, ואני פשוט נוב. הרבה יצעקו בתגובות, וזה בסדר. אבל אני הבנתי שהמתחם הזה הוא די טוב, יש שם בית כלא, יש שם 5 האנגרים, ועוד בניין ענק עם מלא ציוד בפנים. בעיה שדי הרבה אנשים מכירים אותו ושואפים להגיע אליו בשביל לעשות לוט, ולכן זה כולל סכנה די גדולה. אבל הפעם הצניחה הייתה די רחוקה במתחם הזה, ולכן אני מרגיש די בטוח בעובדה שאני צונח לשם, ורוב הסיכויים שלפחות בדקות הראשונות לא יהיה שם אף אחד שיכול, בוא נגיד, לאיים עליי בצורה משמעותית. לא אומר שלא יכול להגיע אף אחד, תמיד יכול להגיע מישהו עם רכב שגם כן מכיר את המקום הזה וממש מתכנן כאילו, אוקיי, אני אצנח, אני אמצא רכב ואני אסע לבית סוהר, ככה קוראים למקום הזה. אני צונח, אני נוחת, יותר נכון? אני מגיע ואני צריך עכשיו להתחיל לעשות לוט. כמובן שהדבר הראשון שאני מחפש זה נשק, אפילו שאני יודע שאין פה הרבה אנשים כרגע, אבל באותה מידה יכולים להגיע אנשים, זה תמיד אופציה. אני גם עוד כמה שניות, אתם תראו שאני אתחיל לשמוע רכב שהולך ומתקרב לפה, ואני מבין, אוקיי, מישהו בא לפה לעשות לוט, ואני לא רוצה להתעקע פה בלי נשק, והוא פשוט יחסל אותי. עכשיו, דבר נוסף שהרבה מכם אוהבים לציין בפניי, אז דוד, אתה לא שם לב לנשק, לא שמת לב ל-X8, לא שמת לב למשתיק, לא שמת לב לזה, לא שמת לב לזה. תקשיבו, הרבה יותר קל לשים לב לדברים כשאתה צופה בסרטון, ואתה לא משחק. כשאתה משחק, אתה צריך לדאוג לסאונדים שאתה שומע, אתה צריך לדאוג לשים לב ללוט, ואתה צריך לשים לב אם יש תזוזה כלשהי מוזרה שאתה צריך לשים אליה לב בשביל שלא יעקפו אותך או משהו כזה. יש פה הרבה דברים שצריך לשים אליהם לב. ככה שכשאתם יושבים וצופים, אז הרבה יותר קל, מן הסתם, לשבת הנה איזה נוב, הוא אשכרה לא שם לב לדבר הזה או הזה. זה אני רק מציין בפניכם. אם אתם רוצים, אתם מוזמנים לנסות לצלם את עצמכם משחקים, ואז להסתכל על הוידאו, אתם תראו שאתם גם כן מפספסים הרבה דברים. אף אחד לא מושלם, אוקיי? עכשיו, אני כמובן מנסה לצוד את הבן אדם שהגיע לפה עם הרכב, אני יודע שרוב הסיכויים שהוא הגיע לפה בלי ציוד, אוקיי? כי אין לו הרבה אופציות אחרות. זאת אומרת, הוא עלה על הרכב מיידית ונסע לפריזן הזה בשביל לעשות תלות. אני חושב, אוקיי, הוא בטח איפשהו בבניין, אבל משום מה אני לא שומע את הצעדים שלו. ואם הוא היה בפנים, הייתי אמור לשמוע את הצעדים שלו. לכן אני משער שהוא נמצא באחד הבניינים למעלה. כמובן שאני עדיין לא פוסל את העובדה שהוא מתקמפר, איפשהו שם בפנים, אז אני שם עין. ואז אני רואה פה את הדלת הפתוחה, ואני מבין, אוקיי, הוא פה איפשהו. הוא יכול להיות שהוא פה בפנים, יכול להיות שהוא בתוך הבית, יכול להיות כל מיני אופציות אחרות, אבל אני מחליט, אני לא חושב שכל כך שווה לי עכשיו להתחיל לחפש אותו פה, ונגיד להיכנס לבניין, לעלות לקומה השנייה, ולקבל איזשהו third person עם shotgun, שזה דברים לא כיפים, אוקיי? וזה דברים שקרו לי. לכן, אני יכול לבחור לנסות לעלות למעלה, לצוד אותו, אבל יכול להיות שהוא מתקפר באיזה פינה עם shotgun ומחכה לצאת עליי בפריפייר. אז אני מחליט לא לקחת את הסיכון, פשוט להיכנס לבניין הזה ולהתחיל לעשות לוט. אחרי כמה דקות של ביצוע לוט, אני כמובן רוצה לשים לב מה הולך שם בבניין, יכול להיות שהוא עדיין מתקמפר, שם הוא מנסה לצלוף בי, יש כל מיני אופציות. לא כל כך מעוניין למות באיזה דרך מפגרת שמישהו צלף בי מזווית שלא ראיתי, כי זה הדרכים הכי מבאסות למות במשחק הזה. אני מבין למות ב-1v1, שאתה כאילו יורה אחד בשני והוא פוגע בך יותר טוב, בסדר, אני מבין את זה. אבל כשאתה רץ בתוך בניין, לתומך, ופתאום מישהו מתחיל חורר אותך בגב, אז זה קצת מעצבן. באמת אני מנסה לעשות פה third person, להבין מי זה הבן אדם הזה שירה בי, מה הוא ירה בי, מה הציוד שלו. ולא כל כך עובד לי, ואין לי פה זווית ל-third person, כי זה לא מאפשר לי, אז אני רץ פה לחדר אחר, ותוך כדי הוא ניסה גם כן לראות עליי, והנה הוא שם בפינה. אני רואה שהוא מדליק מול אותו, ואני צריך לזוז טיפה אחורה בשביל לא להישרף, כי להישרף זה תמיד בסה. אני חושב לעצמי, אוקיי, אולי אני יכול לקפוץ פה מהחלון או משהו כזה, אבל לא נראה לי שאפשר לקפוץ מהחלונות האלה. לפחות אף פעם לא ראיתי מישהו עושה את זה, אז אני לא אתחיל לחפש אופציה לעשות את זה. ואני רואה אותו זורק עוד כל מיני רימונים, עוד כל מיני דברים, אני לא רוצה לקחת את הסיכון ולמות לרימון, שזה די בסה. אני רואה אותו נכנס לחדר הזה, ואני יודע שבחדר הזה רוב הסיכויים גם כן אי אפשר לעשות third person כמו שצריך, כמו בחדר שהייתי בו קודם, ולכן אני מחליט לצאת, אני מתחיל ללכת אליו לאט לאט, הוא כמובן שומע אותי, ואז אני דופק ריצה, הוא יוצא אליי ואני מחורר לו את הפנים. הסיבה שהחלטתי לרוץ מול הדלת זה כדי לזהות איפה הוא נמצא באמת, כי אם אני הייתי מנסה לעשות עליו פיק, הוא היה בפוזיציה יותר טובה, כי לא היה יותר מרחק מהמודל של הדמות שלו. הוא היה יכול לראות בגוף שלישי יותר טוב ממני,
ולכן היה עדיף לי לנסות לקפוץ ולגרום לו לבוא אליי. אז באמת זה מה שעשיתי, כמובן עשיתי לולות לגופה, יכול להיות שעוד פעם אנשים, דוד, לא שם את הלב ל-XYZ, אני לא מבין איזה נוב, איזה נוב, אני מקבל לבולה. בסדר, חברים, אני אמרתי לכם, מי שמעוניין יכול לנסות לצלם לבד ולשחק לבד, ואז לראות את הגיימפלי של עצמו. אני בטוח שגם אתם תשימו לב להרבה שיט שלא זכרתם לקחת. בכל מקרה, החבר היקר הזה הביא לי לפה את ה-UAZ, ככה שאני יכול פשוט לקחת אותו ולברוח מפה כמה שיותר מהר עם הציוד שהשגתי, ואני מתחיל לנסוע לכיוון הסגירה. אני מבין שהסגירה הולכת להיות בתוך האי הבודד הזה, שאני לא רוצה להגיע לאי הבודד הזה מאוחר מדי מצד אחד, מצד שני, אני לא רוצה להגיע דרך הגשר ושיעשו על הימבוש או כל הדברים האלה, כי הגשר זה הופך להיות טקטיקה ממש נפוצה. אנשים פשוט שמים שני מכוניות או משהו כזה, ואז מחכים לך. עכשיו, אין לך ברירה, אם אתה עם רכב, אתה לא יכול פשוט לפרוץ את המחסום, אתה צריך להתקע, לעצור, וזמן שאתה עוצר, הם מחוררים אותך, זורקים עליך רימונים, צולפים בך, וגם ככל שאתה נשאר יותר על הגשר, יש יותר סיכוי שמישהו מחוץ לגשר, זאת אומרת, באזור יבשתי, יכול פשוט לצלוף בך מהצד, ואין לך מה לעשות, כי אתה ממש פתוח שם, אין לך כל כך דרכים להתחבא, אתה יכול לשכב על הרצפה, אבל שוב פעם, אתה שוכב על הרצפה, זה שמולך שוכב על הרצפה, נגיד אתם שוכבים ככה 5 דקות, והסגירה מתחילה, ואתם מתים לסגירה, או שמישהו צולף בכם שוב פעם. בקיצור, זה לא כיף. פה אני מגיע, אני חשבתי לעשות פה לוט, ואז ראיתי את הדלת הפתוחה, אמרתי לעצמי, טוב, אני למדתי את הלקח, אני הרבה פעמים ניסיתי לעשות את זה. רוב הסיכויים שאין פה ציוד כל כך טוב, כי מישהו עשה פה כבר לוט, וגם יכול להיות שיש פה מישהו בקומה השנייה שמתקמפר עם השוטגן, לא רוצה לקחת את הסיכון הזה גם כן, אני אכנס לרכב ואני אעוף מפה כמה שיותר מהר, כי אני לא רוצה סתם ככה למות. במיוחד בשלב כזה במשחק שיש לי ציוד די טוב, ואני רוצה למות, אם למות אז בדרך חכמה, אוקיי? וזה די אירוני שאני אומר את זה, כי אתם תראו בהמשך בדיוק למה אני מתכוון. פה אני כבר במתחם שהוא יחסית קרוב לים, ואני נמצא שם, אני שומע יריות מאחד המתחמים הקרובים פה, מימין, אתם רואים מאחורי הבקתה הזאת, יש שם מתחם, ואני שומע שם מישהו יורה, אני מזהה שם מישהו בחלון, אני לא יודע אם אתם מצליחים לראות אותו גם כן, אבל יש שם מישהו בחלון בקומה השנייה שניסה לראות על אחד הרכבים, ואני חושב לעצמי, אוקיי, הוא יורה על רכבים, זאת אומרת שהוא לא כל כך חכם, כי לראות מתוך בית על רכב נוסע עם רובי צלפים, או אפילו אם לא עם רובי צלפים, זה לא הדרך הכי חכמה לנצח את המשחק, במיוחד אם אתה צריך עוד לשחות אחרי האגם הזה, את הצד השני, אז אני אומר לעצמי, טוב, הוא יהיה עסוק בלראות עליהם, ואני יהיה עסוק בלבוא מאחוריו ולראות לו בגב, לדקור אותו מאחורה עם הסקר שלי. אני יודע שהרבה אנשים צחקו משום מה מהעובדה שאמרתי לדקור עם AK, אבל זה מונח שאומרים בצבא, אוקיי? כשאומרים בצבא, אני הולך לכבוש את הכיפה הזאת, כיפה זה כמו גבעה כזאת, אומרים, אנחנו דוקרים גבעה א', ואז גבעה 45, כיפה יותר נכון, כיפה א', כיפה ב', כיפה ד', יעד זה, אנחנו דוקרים שם, אומרים דוקרים, כשאנחנו אומרים לתקוף זה דוקרים, אבל לא משנה. אני יודע שהרבה אנשים צחקו מזה משום מה, אבל כשאומרים לדקור עם AK זה אומר סוג של לתקוף עם AK, לא חשוב. אז אני מגיע לפה ואני יודע שהוא נמצא פה באזור, כי כל הדלתות פה פתוחות, אני שמעתי אותו יורה מפה, אבל אני יודע לרגע מסוים ראיתי אותו פה באזור הזה שאני נמצא בו עכשיו, זאת אומרת הוא לא נמצא בבניין, ואני שומע עוד כל מיני רכבים שמגיעים ועוברים פה באזור, ולכן אני אומר לעצמי, אני אחכה שהרכב יעבור, ואז אני אשמע אותו מבצע ירי. צערי אני לא שומע אותו מבצע ירי, בגלל שהרכב הזה עובר רחוק מדי מהנקודה שהוא נמצא בה, או שהוא לא היה לו זווית, אני לא יודע בדיוק מה הסיפור שלו, אז אני מחליט פשוט להתקדם, כי אני יודע שאני צריך לשחות לצד השני, וזה לוקח זמן, ואז אני רואה אותו מולי. ואני אומר לעצמי, אני ארוץ אליו. כאילו, אין לי כל כך פה מה להפסיד, יכול להיות שהוא מסתכל עליי, והוא רואה אותי ב-third person, עדיין אין לי כל כך אופציה אחרת, ולכן אני מעדיף פשוט לרוץ אליו, ואני רואה אותו שוכב שם על הרצפה, ואני נותן בו כמה כדורים, עד שאני הורג אותו. אחרי שעשיתי לולות, אני קופץ למים ומתחיל לשחות לצד השני, אני כל כמה זמן צולל בשביל שלא יזהו אותי, שזה לא תמיד עובד, אבל זה יכול תמיד לעזור. אחרי השחייה שלקחה די הרבה זמן, אני מצאתי פה את האזור הזה בתוך האי, אני ממש ליד הים, כמו שאתם רואים לפי המינימאפ. אני פשוט נשקף פה ומחכה, אני לא רוצה סתם לרוץ פנימה ושיצלפו בי ויהרגו אותי, כי זה דברים שקורים לי במיוחד בשלבים האלה במשחק. זה השלבים היותר מסובכים, כי מי שמגיע לטופ 25 זה כבר אנשים שיש להם יכולות או ירי טובות, או שהם קמפרים טובים, כל הדברים האלה. ואני יודע שאני לא מהצלפים הכי טובים במשחק הזה, אין לי איזה אי מטורף, ואני לא יודע לראות כמו איזה שחקן סטרימר ממש טוב או משהו כזה, ולכן אני מעדיף פשוט לשחק את קמפ סלש לרקר, זאת אומרת פשוט לחכות לראות שיש לי הריגה שאני יכול להבטיח ולבצע אותה,
לא סתם לרוץ ולחפש הריגות, כי זה לא מה שאני טוב בו. כל אחד, אני חושב, במשחק הזה צריך לזהות מה אני טוב, מה אני יודע לעשות טוב. אני יודע לראות טוב, ואובייקטיבית להגיד את זה. זאת אומרת, לא, אני פרו, אני ממש טוב, ואז אתה רץ, בום בום בום, ומזיינים אותך אחד על אחד. כי זה לא שווה כלום, אם אתה באמת חושב ככה, ובסופו של דבר מתברר שאתה נוב. אוקיי? אתה או את, כמובן, זה לא רק לגברים, אני אומר את זה. אז אני יודע שאני לא אחד הטובים, ואני יודע שאני בטופ 25, שבדרך כלל יש שם הרבה טובים שיודעים לראות טוב, ולכן אני מחליט לשחק יותר מחושב, בוא נגיד, בשביל להגיע לטופ. אני מגיע פה, אתם רואים שכבר אני מגיע לסייף זון הנוכחי, אני כל הזמן סורק מסביב לראות שאף אחד לא בא לי מהצד, מישהו מתכפר מאחורי העצים, זה אזורים מאוד מסוכנים, כי הרבה אוהבים לשכב ליד איזה עץ, או להיות פרון ליד איזה עץ, או סליחה, לא בקרום, קראוץ' ליד איזה עץ, ואתם פשוט רצים, והוא מחורר אתכם, וזה בסה. הסגירה מגיעה ממש קרוב אליי, אני רק מוודא שאף אחד לא רץ מאחוריי, ואולי עכשיו ייכנס למתחם שלי. ובאמת, אחרי שאני מחכה, אני לא אראה לכם את זה, אבל אף אחד לא מגיע. ואני ממשיך הלאה. אחרי כמה זמן אני מקבל את ההודעה שהסגירה עוד דקה מתחילה, ואין לי כל כך זמן לשבת ולחכות, כי אני צריך לרוץ מרחק די רחוק, ואני לא רוצה לרוץ כשהסגירה מורידה לי HP. זה אחד הדברים שצריך לפעמים פשוט להחליט. או שאני מוכן לספוג את זה שהסגירה תוריד אותי לממש לאו, או לא. בנוסף, אין לי רדבולים, ואני חושב שגם אין לי פיין קילרס, יכול להיות שיש לי פיין קילרס, אני לא בטוח. בכל מקרה, אין לי מספיק דברים בשביל להבטיח שאני יכול לברוח מהסגירה במהירות מספיק טובה. אני יוצר פה ממש לרגע בשביל לחכות, אבל אתם רואים, לאט לאט אני ממשיך להתקדם, אני לא דופק את הספרינט של החיים שלי, כי אני יודע שהספרינט של החיים שלי יהיה עוד ממש מעט. אתם תראו, אני צריך לרוץ דרך אזור מאוד מאוד פתוח, ולא יהיה לי באמת ברירה. אני יכול להחליט לעשות את זה או לא לעשות את זה, אני יכול להגיד לעצמי, אולי יצלפו בי, אבל זה יכול לקרות בכל שלב במשחק. וכל הזמן לפחד ולחשוב, אולי יצלפו בי, עדיף לי לא לעשות כלום ולחכות לרגע האחרון ולמות לסגירה. יכול להיות. יש אנשים שבאמת ישחקו ככה. והם יגיעו לקצה של הסגירה עם 5 HP ויעשו את כל הבנדג'ים וכל זה. שזה גם טקטיקה. ראיתי אנשים עושים את זה וזה יכול לעבוד, אבל זה לא הדרך שבה אני עובד. כי אני לא אוהב לרוץ ולקוות שאף אחד לא ישים אליי לב מתוך הסייף זון. כי אם מישהו מתוך הסייף זון מתחיל לראות עליכם, אתם גמורים. אם נגיד עכשיו מישהו מתחיל לראות עליי, אז לפחות אני יכול לברוח הצידה, לתכנן אולי דרך אחרת להגיע. אבל אם הסגירה תוך כדי גם גומרת אתכם, אז אין לכם כל כך אופציות, אתם חייבים לרוץ לכיוון, או שתמותו, ככה או ככה אתם תמותו. לכן אני מעדיף תמיד להשאיר עצמי איזשהו מרחב קטן של ביטחון, שאני יכול לרוץ ככה, ואולי לנסות להתחמק, לשכב על הרצפה, לסחול, כל מיני דברים כאלה. אז אתם רואים אותי פה מגיע כבר למתחם של הבסיס הצבאי, והסגירה היא ממש קרובה כבר, אני ממש פחד, מה שאתם אומרים, זה אזור פתוח, יכול להיות פה הרבה צלפים, בכל מיני נקודות, הרבה שיחים, כל מיני מכוניות שבורות, קשה פה. אני מעדיף לא לשבת ולהתחיל להתעמק. וואו, איזה מונית יפה. מעניין כמה הוא לוקח לשעה. מעניין, אתם יודעים, כל הדברים האלה שאנשים אוהבים לעשות, בלי שום סיבה לפעמים במשחקים האלה. אני מגיע לפה ואני רואה שיש פה כבר גופות, ואני די בטוח שזה גופות משלב יותר מוקדם במשחק, כי אתם רואים את זה לפי הלוט בעיקר. מי שהורגים אותו עם חץ וקשת, רוב הסיכויים שזה היה בשלב מוקדם. כי אנשים לא מתים חץ וקשת בשלב מאוחר במשחק, אף אחד לא משחק עם זה בשלבים כל כך מאוחרים, אלא אם כן זה איזשהו רובין הוד שרצה לעשות איזה צ'אלנג' או משהו כזה, למרות שלא נראה לי שזה מה שזה היה. אנחנו נשארנו 15 אנשים, פה אני מתחיל לדאוג, כי אני אומר יכול להיות שמישהו יבוא אליי, לא יבוא אליי, אני מעדיף לא לזוז יותר מדי, יש לי פה אזור שהוא יחסית, אני יודע למה אני חשוף ולמה לא, אני חושב שזה דברים מאוד חשובים בשלבים האחרונים, לדעת לאן אתה חשוף ולאן אתה לא חשוף, ככה ש... לאן שאתה חשוף אתה מסתכל ואתה יכול להגן על עצמך אם תוקפים אותך משם, ולמקומות שאתה לא חשוף אתה לא צריך לדאוג, כי בעצם אתה לא חשוף אליהם. זה קונספט די פשוט ומובן. אחרי כמה דקות אני שומע יריות לידי, וזה די מסקרן אותי רק לראות מי זה. אני מחליט להציץ, כי זה נשמע מאוד מאוד קרוב, ואני חושב שאולי כן משתלם לנסות לראות, אולי יורד בו מהמחסן הזה או משהו, ומסתבר שלא. והמחסן הזה הוא די חשוף אמנם, מצד שני הוא לא חשוף לכיוון ההפוך, זאת אומרת לצד השני, לשתי כיוונים הוא לא חשוף, אני חשוף רק לכיוון אחד פחות או יותר, אמנם זה מאוד רחב, אבל יש לי אפשרות נגיד לשכב מאחורי הברזל הזה או משהו כזה, ולכן אני מרגיש פה יחסית בטוח. עד שבשלב מסוים אני מקבל את ההודעה שהסגירה מתחילה,
אין לי זמן לשבת לחכות, אין לי זמן לנסות להבין מאיפה אנשים באים. אני מסתכל טיפה מסביב, רק בשביל לוודא שאולי אין אף אחד קרוב, ואז אני פשוט דופק את הספרינט. אין לי ברירה פה כל כך אחרת. אני רואה עוד אנשים רצים, אני שומע גם יריות ברקע, ככה שאני מעדיף לא להיכנס לקרבות האלה בינתיים, ולא להיות באזור חשוף כמו שאני נמצא עכשיו, וניסיתי לראות בו משום מה, אבל הבנתי שהסגירה תגמור אותי, ולכן זה לא כזה משתלם, ואז משום מה אני מחליט לקפוץ פה למטה, אין לי מושג מה גרם לי לעשות את זה. זה מרגיש כמו מקום די בטוח, כי אני יכול לנסות לכוון ולראות בטרד פרסון מה קורה בחוץ, ואנשים לא יכולים לראות אותי ולא לדעת איפה אני גם. אני רואה שם אנשים באזור, ומסתבר שהם ירו אחד בשני, אחד הרג את השני, ככה שאני חושב שאני די מוסתר פה, אני לא צריך לדאוג. מה שכן, יכול להיות שהוא יודע איפה אני, יכול להיות שהוא זיהה איזשהו ראש כזה עולה, שלום, כאילו, אתם יודעים, זה יכול לקרות. ולכן, אני מעדיף להתקמפר פה ולחכות, עד שהוא יחליט לזוז, עד שהסגירה תאלץ אותו לזוז, יותר נכון. אני גם מסתכל על המינימאפ ואני רואה שיש לי ריצה די רצינית לדפוק בשביל להגיע לסייף זון הבא, זאת אומרת, גם לא יש, נכון? אני יודע שגם הוא צריך לרוץ די הרבה בשביל להגיע לסייף זון הבא, ולכן אני מעדיף פשוט להמתין לו שיצא. בשלב מסוים, בגלל שהסגירה כל כך מהירה ולא יהיה לי זמן לרוץ, אני מעדיף פשוט לדפוק ספרינט, והוא מתחיל לראות עליי. אני שומע עיריות ממש קרובות אליי, הם יורים אחד בשני עליי, אני אפילו לא בטוח על מי יורים פה בכל העסק הזה. אני מחליט לרוץ, ואז מישהו פוגע בי, אני חושב שהוא היה מעבר לגבעה משמאלי. זאת אומרת, אני עכשיו שוכב, אני באזור די בטוח מבחינתי, כי הוא מאיפשהו מהגבעה משמאלי. אני לא חושב שהוא יבוא אליי, כי זה עדיין אזור שהוא מחוץ לסגירה, והוא נמצא בפוזיציה יותר טובה. פה אני עושה טעות די קריטית, שאני מחכה בעצם שהסגירה תגיע אלינו. ואני חושב לעצמי, אני חושב שזה אזור די בטוח להיות בו, כאילו, הוא יכול לבוא אליי רק מאחד הגבעות מאחוריי, ואם הייתי חכם והייתי רץ ועולה על הגבעה שהוא נמצא עליה, היה לי יותר סיכוי טוב להילחם ולנצח פה את המשחק הזה. אתם כבר מבינים שלא ניצחתי, ואתם תראו שזה ההפסד אחד המבאסים שלי. זאת אומרת, אני יושב פה, אני יודע שנשארנו אני ועוד אחד, אחד על אחד, ואני יודע שהוא פה מאחורי הגבעה, מאחורי הקיר הזה. עכשיו, זה לא קיר, כי זה כמו רמפה כזאת. עכשיו אתם תראו אותו עוד רגע מציץ מעל הרמפה, ומנסה כזה לראות עליי. אני יודע שהוא הולך להציץ עליי, זה פשוט ברור. כאילו, זה אחד הדברים היותר צפויים שאני יודע. אני שומע אותו רץ שם והכל, והוא שומע אותי גם הולך לאט לאט, אז אני מניח שהוא גם מתחיל לחשוד שיש פה מישהו מאחורי הגבעה, באמת עכשיו הוא, אתם תראו את זה, הוא צץ ואני פוגע בו 2-3 יריות, אני יודע שהוא צריך לעשות בנדג' ואין לו ברירה כל כך, אז אני מחליט ללכת לעשות פה לוט על הדבר הזה שאנחנו נמצא פה עכשיו, ולצערי אין לי רדבולים, אוקיי? אני די תקוע, כי עכשיו זו הסגירה האחרונה שקורית, ואנחנו אחד על אחד, ואין לי כל כך אופציות, זאת אומרת אני לא יודע מה לעשות, הוא נמצא במקום הרבה יותר טוב ממנו, יש לו את הגובה, זה אחד. דבר שני, הוא יודע פחות או יותר איפה אני נמצא, אני לא יודע מאיזה אזור ברמפות האלה הוא יגיע, הוא יכול להגיע מצד ימין, מצד שמאל, הוא יכול להגיע מכל כיוון שהוא רוצה, ואני לא, אוקיי? ואני גם נמצא באזור הנמוך, זה אמרתי כבר. אז אני די תקוע פה, ואין לי כל כך רעיון מה לעשות. בשלב מסוים אני שומע אותו מתחיל לפתוח רימונים, הוא זורק כל מיני רימוני אשן, רימוני רסס, כל מיני דברים כאלה, ואני יודע שבאיזשהו שלב הסגירה הזאת תצטמצם לאזור סופי, שבאזור הסופי הזה אני לא יוכל להיות, אוקיי? כי האזור הסופי, האמצע של העיגול הזה, זה מה שקורה בסוף בדרך כלל. זה פשוט מצטמצם עד שזה נסגר על בדיוק האמצע של העיגול האחרון, והאמצע של העיגול האחרון נמצא איפה שהבחור הזה נמצא ולא איפה שאני נמצא. לכן אין לי הרבה סיכוי לנצח פה, ואני מחליט לעשות את הדבר האחרון שאני יכול לעשות, פחות או יותר, וזה פשוט לדפוק את הספרינט, ולנסות אולי להגף אותו או משהו כזה. אני יודע שאולי הייתי יכול לחכות עוד שנייה, אבל השנייה הזאת לא הייתה עוזרת לי. אתם רואים איזה מהירות זה מוריד אותי. אין לי כל כך אופציות אחרות. הייתי מפסיד פה בכל מקרה. אתם רואים, הוא היה מנצח כי הוא היה נמצא באזור הסופי, ואני לא, וככה זה נגמר. אני מקווה שנהנתם מהסרטון הזה. אם כן, סמנו אם אהבתם. זה אחד הדברים יותר חשובים, כי אני רואה שהרבה אנשים כבר לא מסמנים, רק צופים, ואני כזה, אני צפה ואני לא זה. אני יודע אם אתם רוצים עוד לפי הלייקים, אוקיי? אני לא יודע בשום דרך אחרת. הצפיות לא אומרות לי שום דבר. אז תודה רבה שהייתם איתי. אני מקווה שנהנתם. אם כן, אמרתי כבר מה לעשות, ושיהיה לכם המשך שבוע טוב. יאללה ביי.